שלום מבלומפילד, המחזור השלישי בליגת 1-0. בית"ר ירושלים מארחת את הפועל חדרה אתמול על הדשא הזה ממש. רק 2 שערים בתפוקה שבה המחזור בהחלט היה מליז. אנחנו ננסה לשפר את כמות השערים של המחזור הזה. הייתי בציב יותר משומר אחד על מיירון ג'ורג'. הכדור הזה לא מוגבע. וואו, ניסיון מעניין של מורוזוב. הכדור בחצי של חדרה. ג'ורג' מגיע אל הכדור, זה מסוכן, למדנו את זה באשדוד. לפריידי! שועה, מיירון ג'ורג' יכול מה? קוליבאלי! זה בידיים של סילבה. הנה ג'ורג', הנה ג'ורג', הנה ג'ורג', הנה 1-0 לבית"ר ירושלים. לא, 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 אין כאן שער, מבצע נהדר. זה נבדל קטנטן. זה לא גבולי, זה האבא של הגבול. והנגיחה פנימה. 1-0 לבית"ר ירושלים. הפעם זהו פריידי. 0 נקודות ו0 שערי זכות. סורו, חילוץ נהדר אל שועה, שועה עם מסירה נהדרת, וג'ורג' מרעיד את הרשת בפעם השנייה. יש סימון של הכוון אל האמצע, והנה לכם עוד מלך שערים בליגה שלנו מלבד גיא מלמד.